שלום חברים, היום נלמד על פירוק לגורמים, החלק הראשון, שהוא הוצאת גורם משותף. לפני שנתחיל, חשוב שתחזרו על חוקי החזקות בסרטונים הקודמים שלי. פתיח ומתחילים. אז מהי למעשה הוצאת גורם משותף? בשנה שעברה למדתם על חוק הפילוג. למי שלא זוכר מה זה חוק הפילוג, זה החוק שאיתו אנחנו פותחים סוגריים. לדוגמה, אם יש לי מצב של x כפול x פלוס 3, אני צריך לפתוח את הסוגריים באמצעות חוק הפילוג. פעם נכפיל את הגורם החיצוני באיבר הראשון, ופעם באיבר השני. כלומר, x כפול x שזה x בחזקת 2, ועוד x כפול 3 שזה 3x. כך עשינו בחוק הפילוג. נכון לעכשיו, הוצאת הגורם המשותף תחזיר אותנו אחורה. למעשה, אנחנו חוזרים למקור. אנחנו נקבל מצב כזה בתחילת התרגיל, עכשיו נצטרך להחזיר למקור את הביטוי הזה. כלומר, מ-x בחזקת 2 פלוס 3x ל-x כפול x פלוס 3. לפני שנראה דוגמאות בנושא, נדבר קצת על עיקרון המשפחות. משפחות שיש לנו בתרגילים יחולקו לשני חלקים, למספרים ולנעלמים. לדוגמה, אם אני אקח איבר מסוים, 2 כפול x בחזקת 2 כפול y כפול z, אני רואה פה מספר משפחות. יש לי את משפחת המספרים, זו המשפחה הראשונה. יש לי את משפחת ה-x'ים, זו המשפחה השנייה. משפחת ה-y'ים, שלישית, ומשפחת ה-z'ים, רביעית. כמובן שיכולות להיות משפחות נוספות, ולכל אחת אנחנו נתייחס בצורה נפרדת. עיקרון חשוב נוסף הוא מספר האיברים. שימו לב על שני התרגילים שלפניכם, 1 ו-2. לאלו מהם יש יותר איברים. בתרגיל הראשון, בואו נספור את מספר האיברים. את מספר האיברים קודם כל אנחנו נספור לפי הסימנים. הפלוסים פה מפרידים לי בין האיברים. פלוס או מינוס רק יפרידו לי. תזכרו את זה. פלוס או מינוס יפרידו בין האיברים. לעומת זאת, כפל וחילוק ידביקו איברים, לכן הם לא יספרו כאיברים נוספים. בואו תראו. יש לי פה שתי הפרדות של פלוסים בתרגיל הראשון, ולכן x הוא האיבר הראשון, מופרד בפלוס, 2 הוא האיבר השני, ו5y יהיה האיבר השלישי. כלומר, בתרגיל הראשון, 3 איברים. בתרגיל השני, שימו לב שאמרתי שכפל מדביק בין האיברים. בחלק הראשון פה, שזה האיבר הראשון, יש לי מספר מרכיבים, אבל מאחר וכולם מודבקים בכפל, הם נחשבים לאיבר אחד. כפי שאמרתי מקודם, רק הפלוס או המינוס יפרידו לי בין האיברים. ולכן, פה יש לי רק שני איברים. האם צדקתם? כל הכבוד. אז בואו נראה איך אנחנו למעשה מוצאים את הגורם המשותף, לפי העקרונות שלמדתם כעת. 2x פלוס 6x בריבוע, פלוס 4x בחזקת 3y, אנחנו נחפש גורם משותף לפי עקרון המשפחות. אני רואה פה מספר משפחות. יש לי את משפחת המספרים. ממשפחת המספרים אני אוציא את המכפלה הקטנה המשותפת. המכפלה המשותפת ל-2, 6 ו-4 היא 2. ולכן היא הגורם המשותף למשפחת המספרים. במקרה של ה-x, משפחת ה-x'ים, אני רואה שה-x'ים פה נמצאים במספר חזקות. תמיד החזקה הנמוכה היא הגורם המשותף. אם אני רואה פה x בחזקת 1, x בחזקת 2 ו-x בחזקת 3, ה-x בחזקת 1, שזו החזקה הנמוכה, הוא יצא לנו
כגורם משותף. בואו נראה אם יש גורם משותף נוסף. פה אני רואה את y, אבל y הוא לא משותף לכל האיברים, הוא נמצא רק באיבר האחרון, לכן הוא לא גורם משותף. כעת, לאחר שמצאתי את הגורם המשותף, אני פותח את הסוגריים, כי אני חוזר למקור כמו בחוק הפילוג. ואז אני שואל את עצמי, 2x, שזה הגורם המשותף, כפול מה ייתן לי את האיבר הראשון? 2x כפול 1 ייתן לי 2x. ואז אני רואה את הפלוס המחבר ושואל שוב את השאלה. 2x כפול מה ייתן לי 6x בחזקת 2? התשובה היא 3x. ולשאלה, כעת אני בודק 2x כפול מה ייתן לי 4x בשלישית y. אז 2x בחזקת 2 y ייתן לי את האיבר האחרון. שימו לב שתמיד בהוצאת גורם משותף אנחנו נצליח, וזאת למה? מאחר ואם את התוצאה נפתח מחדש את הסוגריים, אנחנו נקבל את התרגיל המקורי כולו. וזו הבדיקה הכי טובה ומבטיחה לנו ציון גבוה. כעת נעבור לתרגיל השני. 3x בחזקת 2, y בחזקת 4, z, פחות 6x בחזקת 3, z בחמישית, פחות 9y בשלישית, z בשנייה. עכשיו, קודם כל אני רואה את מספר האיברים. מספר האיברים מופרד על ידי פלוס או מינוס, במקרה הזה באמצעות המינוס. לכן יש לי פה סך הכל 3 איברים. כעת אני אחפש לפי עיקרון המשפחות מהו הגורם המשותף. במשפחת המספרים אני רואה 3, 6 ו-9, הכפולה המשותפת הנמוכה היא 3. לכן זה הגורם המשותף ממשפחת המספרים. נעבור למשפחה הבאה, ל-x'ים. x אני רואה אותו רק בשני האיברים הראשונים. באיבר השלישי אין לי בכלל x, לכן הוא לא יכול להיות גורם משותף. נעבור למשפחה הבאה, משפחת ה-y. את y אני רואה באיבר הראשון ובאיבר השלישי. הוא לא נמצא באיבר האמצעי, ולכן הוא גם לא גורם משותף. נעבור ל-z. את z אני רואה גם בראשון, גם באיבר השני וגם באיבר השלישי, לכן הוא בהחלט גורם משותף. אז אני אוציא את z, אבל z באיזו חזקה? כמו שאמרתי מקודם, בחזקה הנמוכה מבין כולם, שזו חזקה 1. אז 3z זה הגורם המשותף לכל התרגיל. כעת אפתח סוגריים ואשאל את עצמי, 3z כפול מה ייתן לי את האיבר הראשון? 3z כפול x בחזקת 2, y ברביעית. אוסיף את המינוס בין האיברים, מאחר והוא מופיע לי פה, ואשאל שוב את השאלה, 3z כפול מה ייתן לי את האיבר השני? אז כמובן, 2, כי זה ייתן לי את ה-6, x בשלישית, z ברביעית, מאחר, ופה יש לי כבר z בחזקת 1, זה לפי חוקי החזקות. כעת מה שנשאר לי זה האיבר השלישי. אשאל שוב את השאלה, 3z כפול מה ייתן לי את האיבר השלישי? אז 3 כפול 3 ייתן לי את ה-9. y בחזקת 3 יישאר לי אותו דבר, ו-z. אז z בחזקת 1, כי כבר יש לי z בחזקת 1. בואו נסדר רגע את התרגיל. כעת אוכל לבצע את הבדיקה באמצעות פתיחת הסוגריים עם חוק הפילוג, ולבדוק אם צדקתי. כי כעת זו אמורה להיות לי התשובה. נמשיך לתרגיל השלישי. שימו לב שבמקרה הזה, וזה יכול להיות לכם גם בבחנים ובמבחנים, כל החלק הזה הוא הגורם המשותף בין שני האיברים. יש לי רק פה שני איברים, בגלל שיש לי הפרדה אחת. לכן כל זה יהיה באמת הגורם המשותף. a פחות 2. מה שנשאר לי, לשאול. a פחות 2 כפול מה ייתן לי את האיבר הראשון?
כפול x, ו-a פחות 2 כפול מה ייתן לי את האיבר השני, אז פלוס, כי זה מה שמפריד, 4y בשלישית. כמובן שאם אבצע את הבדיקה, הסוגריים כפול איבר ראשון, סוגריים כפול איבר שני, אקבל את השאלה המקורית, ולכן זו התוצאה. אז כמו שראינו היום, למדנו מספר עקרונות שיעזרו לנו בהוצאת גורם משותף, וזה הבסיס לפירוק לגורמים. אל תשכחו לחזור על חוקי החזקות שיעזרו לנו גם עכשיו וגם בהמשך. נתראה בסרטון הבא, שיהיה לכם אחלה יום.